תחשבו רגע, האם הזמן פשוט חולף? או שאולי, רק אולי, אפשר לעצור אותו לרגע, ולמצוא בו משמעות עמוקה יותר. זה בדיוק מה שאנחנו הולכים לחקור היום. דרך סדרת הצילום המהפנטת של מיכל גרינבום, ננסה להבין איך הטבע והאדם, כן, איך הם הורגים יחד את המעגלים האלה של החיים, של האדמה ושל הזמן. וואו, ריקוד אינסופי של לידה, כמילה והתחדשות. המשפט הזה הוא בעצם כל הסיפור. הוא נקודת הפתיחה שלנו. זה הרעיון שהאדמה היא לא סתם אדמה. היא ישות חיה נושמת. וההבנה הזאת היא המפתח לכל מה שנראה בהמשך. אוקיי, אז בואו נתחיל מהיסודות. כדי להבין את העומק של התמונות האלה, אנחנו חייבים קודם כל להרכיב, נקרא לזה, עדשה פילוסופית. וזה אתם יודעים, מה שממש מיוחד כאן. הצילומים האלה הם הרבה יותר מעוד תמונת נוף יפה. הם בעצם דיאלוג, שיחה ויזואלית עם פילוסוף בשם פרנץ רוזנצוויג, ועם כל התפיסה שלו לגבי מהות הזמן. וכאן נמצאת נקודת המפתח של כל העניין. לפי רוזנצוויג, וזה רעיון די מהפכני, הזמן מקבל משמעות לא כשהוא זורם קדימה בלי הפסקה, אלא בדיוק ההפך. הוא הופך למשמעותי דווקא ברגעים האלה שאנחנו עוצרים. עוצרים כדי לזכור, לחגוג, או פשוט להתבונן. אוקיי, אז איך הרעיון הפילוסופי הזה, איך הוא נראה בשטח, בטבע עצמו? בואו נתחיל מהסקאלה הגדולה ביותר, מה שנקרא המעגל הגדול, ונראה איך נראית שם הבטחת ההתחדשות. עכשיו, כשאנחנו חושבים על התחדשות, מה קופץ לראש? בדרך כלל משהו גדול, נכון? איזה פיצוץ של אביב, פריצה גדולה של חיים. אבל הסדרה הזאת מציעה לנו להסתכל על זה אחרת לגמרי. היא מציגה מבט הרבה יותר שקט, הרבה יותר עמוק. ופה בדיוק מסתתר כל היופי. כי ההתחדשות היא לא מתחילה כשהישן נגמר לגמרי. ממש לא. היא מתחילה דווקא מתוך רגעי הסיום, מתוך הכמילה עצמה. היא נולדת, תחשבו על זה, מתוך הדעיכה. ואיפה רואים את זה? ברגעים הכי קטנים. רגעים שבדרך כלל אנחנו מסתכלים עליהם וחושבים, זהו, זה הסוף. אבל הם בעצם התחלה חדשה. תחשבו על עלה שנושר. הוא לא מת, הוא הופך לדשן לאדמה. פרי שמתכווץ. הוא משחרר את הזרעים לדור הבא. הפרח הזה שנרטב מהגשם הראשון, זה הגשם שמאיר את כל מה שרדום מתחת לאדמה. אז אלה לא סימנים של סוף, בכלל לא. אלה הבטחות חבויות להמשך. והציטוט הזה של רוזנצוויג פשוט מסכם את זה בצורה גאונית. אין הרגע עובר ונגוז. כלומר, אין באמת דבר כזה סוף. יש רק המשכיות. כל רגע הוא כמו שליח במרוץ, שמוסר את המקל, את המפתח, לרגע שבא אחריו, וכל זה קורה בתנועה אינסופית אחת גדולה. טוב, אז אחרי שדיברנו על המעגל הענק של עונות השנה, בואו נעשה זום אין. נרד לרזולוציה קטנה יותר, אל המיקרוקוסמוס, ונראה איך כל זה קורה בתוך יממה אחת בלבד. ושוב, אנחנו חוזרים לרוזנצוויג שמדגיש את הנקודה הזאת שוב. הזמן הוא לא איזה גנב שבורח לנו מבין האצבעות. ממש לא. צריך לחשוב עליו כיצור חי, ישות יצירתית שכל הזמן עסוקה בלבנות את המחר מתוך החומרים של ההווה, של הרגע הזה ממש. תראו איזה מסע פואטי מדהים היממה עוברת כאן. זה מתחיל עם האור הראשון שמתואר כמו נשימה בין העלים, ואז בסוף היום ניצוץ השקיעה, קרן אור אחרונה שלוקדת את רחשי הסיום. אחר כך נשימת הערב. האדמה כאילו עוצמת עיניים. ובסוף, אפילו בשיא החושך, יש אור לילה. אור קטן אחד שמצליח להאיר מרחבים גדולים. כל שלב כזה הוא עולם ומלואו. אוקיי, אז עד עכשיו דיברנו על המעגלים בטבע. אבל מה איתנו? איפה התפקיד שלנו, בני האדם, נכנס לתוך כל הריקוד הקוסמי הזה? ובעצם, איך אנחנו יכולים להפוך את הזמן שלנו למשמעותי? וכאן רוזנצוויג נותן לנו תשובה ממש יפה. הוא מדבר על תחנות. החגים, המועדים, הטקסים שאנחנו מציינים, הם לא סתם תאריכים על לוח השנה. צריך לחשוב עליהם כמו על תחנות רכבת שאנחנו בנינו בעצמנו על המסילה האינסופית של הזמן. תחנות שבהם אנחנו עוצרים לרגע ופשוט מתבוננים. מתאינים את הרגע במשמעות. והאומנית, מיכל גרינבוים, לוקחת את הרעיון הפילוסופי הזה ומביאה אותו לכאן ועכשיו, באופן כל כך אקטואלי ונוגע ללב. היא מצלמת סוכה, והצילום הזה הופך להיות דוגמה מושלמת לתחנה כזאת בזמן המודרני שלנו. שימו לב מה קורה בתמונה. אנחנו רואים את אור השמש מסתנן דרך הסכך, דרך הקישוטים. יש תחושה של חג, של בית,
אבל אז בפינה רואים את רשימת החטופים בעזה, והשילוב הזה בין האור לצל, בין השמחה לכאב, יוצר אמירה מאוד מורכבת. לפי הפרשנות של האמנית, הסוכה כאן מפסיקה להיות רק מבנה לחג, והופכת לסמל, סמל של תקווה, של אחווה, ובעיקר של קריאה לשלום, דווקא בתוך מציאות כל כך כואבת. אוקיי, אז לקראת סיום, בואו ננסה להרוג את כל החוטים האלה ביחד. את המעגל העונתי הגדול, את המעגל היומי הקטן, ואת המעגל האנושי. בואו נראה איך הכל מתחבר לתמונה אחת גדולה ושלמה. ובעצם, זאת התובנה המרכזית של כל המסע הזה. ההתחדשות השקטה והאינסופית שראינו בטבע, והעצירות המקודשות שאנחנו יוצרים בחיים שלנו, הם בעצם שני צדדים של אותו מטבע, של אותו סיפור. והחיבור הזה ביניהם, בין הטבעי לאנושי, הוא זה שמעניק לחיים את כל עומק המשמעות שלהם. ונסיים עם שאלה שמחזירה את המבט פנימה. בתוך הריקוד האינסופי והסוער של החיים, היכן כל אחד מאיתנו עוצר כדי למצוא משמעות? איפה נמצאות התחנות האישיות שלנו בתוך זרם הזמן? זו שאלה שנדמה לי ששווה להמשיך ולחשוב עליה הרבה אחרי שהמילים האלה הסתיימו.